הושלם גיוס שתי חטיבות מילואים להגנה על ציר בארי והמזח האמריקאי מה שיאפשר לחטיבות הסדירות להשלים את כיבוש מחנות המרכז התנגשויות אלימות נוספות בין המתיישבים היהודים ביהודה ושומרון לבין ערביי המקום וקבינט המלחמה אישר את התוכנית לתגובה להתקפה האיראנית בתיאום עם האמריקאים שמי הוא רמי מערוץ לאומנות, ובסרטון זה נזכור את היום ה-193 למערכה להגנת ישראל. בין ראשון לשני, לוחמי חטיבת הנח"ל חיסלו 15 מחבלים תוך פשיטות דרומה מציר בארי. הם מחפשים אחר אמל"ח ומחבלים תוך השמדת תשתיות טרור ומשגרי רקטות. הג'יהאד האיסלאמי טוען לירי מרגמות אל עבר ציר בארי. הג'יהאד, תנועת המוג'הדין וחללי אל-אקצא טוענים לירי מרגמות ומקלעים נגד הלוחמים ממזרח לג'באליה שעוסקים בשיטוח המקום כחלק מיצירת אזור חיץ חדש בעומק קילומטר אל תוך הרצועה. כרגע לוחמי הנח"ל, לצד לוחמי חטיבת השריון הסדירה 401, כובשים את מחננו סירת ומפנים את עיקר מאמצם דרומה כדי לאפשר להם להשלים את המשימה הזאת אתמול הושלם גיוס שתי חטיבות מילואים האחת היא חטיבת השריון 679 וצבא יפתח שמוצבת באורח קבע ברמת הגולן להגנה בגבול סוריה ולצידה חטיבת הרגלים יפתח שמוצבת בגליל המערבי והשלימה בשבוע שעבר תרגיל הגנה גדול כחלק מאוקדם 146 לכל מגננה נגד התקפת חיזבאללה שתי אלו אמורות להיות מוצבות לאורך ציר בארי לשמור על המסח האמריקאי ולהוות את הביטור בין צפון למרכז הרצועה בכך שתי החטיבות הסדירות תוכלנה להתפנות במלואן לכיבוש מהיר של מחנות המרכז מה שיכול להקדים את התמרון ברפיח. ביממה האחרונה חיל האוויר וחיל התותחנים תקפו עשרות מטרות טרור ברחבי הרצועה. דובר צה"ל בערבית קרא ביום השני ברצף לערביי הרצועה לא לעבור לצפונה וכי זה אזור מלחמה מסוכן. ככל הנראה עדיין יש ניסיון של תושבים לחזור צפונה בהוראת חמאס. גלנט אמר שצריך להמשיך את המבצע ההומניטרי כדי לפנות את ערביי רפיח לקראת התמרון. ביהודה ושומרון היו אתמול שתי התנגשויות אלימות, שתיהן באזור העיר שכם, על יד ההתיישבות גיתית שבצפון בקעת הירדן הותקף רועה יהודי. במקום התפתחו עימותים בין יהודים שבאו להגן על אחיהם לבין ערבים. בעקבות העימותים חוסלו שני ערבים. אונר"א מדווחים כי ביומיים האחרונים הותקפו 17 יישובים ערביים, 20 משפחות נאלצו להתפנות ו-45 ערבים נפצעו בהתנגשות נגד המתיישבים. חשוב להדגיש כי ההתיישבות היהודית היא לא רק בעלת חשיבות לאומית, אלא בעלת חשיבות אסטרטגית וראיית הצאן והקמת החוות היא חלק משמעותי בתפיסת הבעלות על הקרקע. הלילה נעצרו בגזרה 23 מבוקשים בחזית הצפונית חיזבאללה תקף אתמול שש פעמים באחת מהן הוא הפעיל מטען מרחוק באזור תל ישמעאל מה שגרם לארבעה חיילים להיפצע כנראה בעת ניסיון לחדור לשטח לבנון למשימה מבצעית חילות האוויר והתותחנים תקפו מטרות בדרום לבנון בפיקוד צפון הסתיימה עוד סדרת תרגילים בין היתר הגנה במרחב הסייבר בשיחה טלפונית בין שר הביטחון גלנט למזכיר ההגנה אוסטין גלנט הדגיש בפניו כי ישראל לא תאפשר לאיראן להתחמק מההתקפה שלה ללא תגובה. בישיבת קבינט המלחמה הוחלט על צעדי נגד, כל צעד כזה יהיה בתיאום עם האמריקאים הרמטכ"ל העניק את השם מגן הברזל להגנה על שמי המדינה בלילה 13-14 באפריל הוא הודה לטייסי טייסת 140 ואמר שהמטרה של איראן לא הייתה התקפה סמלית אלא פגיעה ממשית במדינה תוך נזק והרג נרחבים מפקד פיקוד העורף הצהיר על חזרה לשגרה מלאה בכל חלקי הארץ מלבד האזורים בעוטף עזה ולאורך הגבול עם לבנון. לפי דיווחים מערביים וגם הצהרות של בכירי ישראל, התגובה לאו דווקא תהיה התקפה בשטח איראן ויכולה להיות התקפה נרחבת בשטח סוריה, חבילת סנקציות נוספת או ברית אסטרטגית סעודיה למשל גינתה את ההתקפה האיראנית ורואה בה איום עתידי עליה. גלנט צייץ: יש לנו הזדמנות לייסד ברית אסטרטגית כנגד האיום מאיראן. בעוד בוושינגטון נפגש ראש הממשלה העיראקי אל סודני עם ביידן והצהיר על שותפות אסטרטגית של 360 מעלות עם ארצות הברית למורת רוחן של איראן והמיליציות השיעות הנאמנות למשטר ההיתולות זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על היום ה-193 למערכה להגנת ישראל. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.